שלום חברים, מה שלומכם? בהדרכה הזאת להסתנכרן מחדש, אני מזמין אתכם לגלות את הסודות של התת מודע ואיך מבחינה פרקטית, בצורה הכי פרקטית והכי יישומית, ליצור הסתנכרנות מחדש. למה זה כל כך חשוב? כי בימים שלנו המטבע החדש הוא הסתנכרנות מחדש עם החלק הטבעי שבנו, מטאפורה נהדרת בחוכמת הקבלה עם הניצוץ האלוקי, חלק אלוקא ממעל בתוכנו. אז להסתנכרן מחדש עם התת מודע שלך, ישראל בן דוד אתכם, ואנחנו כבר מתחילים. האם המחשבה יוצרת מציאות? יש המון בעצם תיאוריות, גישות בעולם של ההתפתחות האישית שמדברות על זה שהמחשבה שלנו יוצרת מציאות. מסרט הסוד לכל מיני פרקטיקות בודהיסטיות, שמאניות, חוכמת הקבלה בעצם חוזרות ונשנות ואומרות שביכולתו של האדם ליצור את המציאות של החיים שלו. יחד עם זאת, מסיבה כלשהי, המחשבה, והאם באמת המחשבה היא זאת שיוצרת מציאות, משאירה אותנו במקומות שלא ממש היינו רוצים להיות שם. כלומר, אם המחשבה אכן יוצרת מציאות, למה אנחנו עדיין תקועים, או לכל הפחות לא נמצאים איפה שהיינו רוצים להיות. ובהרצאה הזאת אני הולך לגלות לכם בעצם מה מעבר למחשבה, או רמות המחשבה השונות, או גופים האנרגטיים שמהם בנוי התת מודע שלנו והעל מודע שלנו, שמשפיעות על המציאות שסביבה אנחנו בעצם, בתוכה אנחנו חיים. ויאללה, בוא נתקדם. בהדרכה הזאת אתם תלמדו פורמט פרקטי לעבודה עם התת מודע. אני יצרתי טכניקה לעבודה עם התת מודע שנקראת דלטה, ולהבדיל מטכניקות אחרות או שיטות של דמיון מודרך, הטכניקה הזאת מאפשרת ממש בצורה מאוד פרקטית ליצור תוצאות מאוד מסוימות שכל אחד מאיתנו בעצם רוצה. בין אם זה ליצור זוגיות בחיים שלו, שאין לו כרגע, בין אם זה לשבור תקרת זכוכית. אז אנחנו עובדים עם נקודות מאוד מאוד מסוימות, ופורמים חסמים רגשיים שבעצם מונעים מאיתנו להגיע לתוצאות כאלה ואחרות. בהרצאה הזאת של להסתנכרן מחדש, אנחנו נגלה את המודל של הגופים האנרגטיים השונים, שוב פעם בדגש על היישום, ומה אפשר לעשות עם זה, כן? כלומר, לא רק לגלות שיש גוף אתרי או גוף אסטרלי וכולי, אלא באמת לבדוק איפה זה פוגש אותנו ביום יום שלנו, ואיך אפשר ממש לקחת ולהתמודד עם זה. וכמובן, בתור קואוצ'ר, איך לקחת את עצמכם מהמקום הנוכחי לאיפה שהייתם רוצים להיות, תוך דגש על שימוש בטכניקות של תת מודע. אז שמי ישראל בן דוד, נעים מאוד להתעורר לתוצאות חדשות בחיים. אני מאמן אישי ועסקי, מאסטר פרקטישנר וטריינר NLP, מנחה תקשורת מקרבת, מפתח שיטת דלטה להגשמה עצמית ושחרור חסמים רגשיים מהתת מודע. למעשה הפרקטיקה הזאת נוצרה מאז שסיימתי את ההכשרה שלי בתחום ה-NLP, ונורא סקרן אותי כל נושא של התת מודע וגם יצירת מציאות. בעצם באיזה מידה הכלים של NLP, אולי יש מעבר לזה, יכולים לעזור לי ליצור עתיד רצוי, מה שאני באמת רוצה, כלומר לחיות חיים שאני חולם. אני מומחה לנוירוגרפיקה, שזה שיטה של סוג של, כן, עם דגש על סוג של ציור אינטואיטיבי, שפותחה על ידי אומן, פילוסוף, פסיכולוג, קואוץ' רוסי, שהוא גם צייר ואדריכל באחד המקצועות שלו. בעצם הטכניקה מאפשרת לעבוד עם התת מודע,
עם הדימויים והחושים הפנימיים שלנו, וליצור מציאות באמצעות ציור. אני מנחה דיאלוג פתוח, שאני ארחיב עליו יותר מאוחר, כי הוא אחד הפתרונות לבעיות הכי משמעותיות, שזה בעצם התקיעות הרגשית שלנו, בנושאים כאלה ואחרים. ואני תלמיד ומורה לחוכמת הקבלה, כמעט 20 שנה. בעצם את הפרקטיקה של ההתפתחות האישית שלי, אני התחלתי מחוכמת הקבלה, והיום אני גם מלמד. אז שנתחיל. אגב, אם יש לכם שאלות תוך כדי ההרצאה הזאת הולכת להיות מפורסמת ביוטיוב, ויש לכם שאלות ואתם רוצים ככה לדייק, אתם מוזמנים להגיב, כמובן לעשות לייק ולשתף את הסרטון במידה ואתם רואים אותו שהוא מועיל לכם, וכמובן לשאול שאלות תוך כדי, ככה שאני אוכל לענות לכם או להזמין אתכם למרחב כזה או אחר, שבו אפשר יהיה לענות בצורה רחבה על הנושאים שאנחנו נעלה בהדרכה הזאת. אוקיי, אז הגופים האנרגטיים שאנחנו למעשה חיים אותם, אוקיי, משפיעים על העבודה עם התת מודע שלנו והיצירת מציאות שלנו. למעשה אם אנחנו מסתכלים על המחשבה כמו שהיא, אם אנחנו מסתכלים רק על המוח שלנו, על מה שאנחנו באמת חושבים באופן מודע, אז זה חלק מאוד מאוד מצומצם מכלל החוויה הרגשית, המנטלית, הרוחנית שלנו. למעשה אנחנו לא רק גוף פיזי, אלא גם גוף רגשי, גוף מנטלי, ולפי מודל שפותח יותר במזרח, מה שאנחנו מכירים צ'קרות, היום אני הולך בעצם להרחיב את הנושא הזה של החוויה התודעתית שלנו, שמשפיעה על יצירת המציאות, ועל אופנים שבהם אפשר ממש לעבוד עם כל אחד מהגופים הללו. אז הגוף הפיזי למעשה זה מה שאנחנו רואים, ואולי בצורה הכי בסיסית, אולי זה האובייקט הפיזי שאנחנו למעשה נוכחים אליו, אוקיי? אין לו הרבה השפעה מלבד הדבר האחד. קודם כל, הגוף הפיזי הוא מחובר לצ'קרת האדמה, והוא משוייך לנושא של הצרכים שלנו. כלומר, בפרקטיקות כאלה ואחרות שאנחנו מסתכלים גם בתקשורת בין אישית, בתקשורת מקרבת, למעשה הצרכים גורמים להפעלה או יצירת פעילות שלנו. לכן הגוף הפיזי, אמנם זה מה שאנחנו יכולים למשש מצד אחד, מצד שני, ברמה המנטלית או התודעתית, הגוף הפיזי או הצ'קרה של האדמה היא מחוברת לצרכים שלנו. לכן, כשאנחנו מתבוננים בחוויה של יצירת מציאות שלנו, או איך אנחנו רוצים לחוות אותה או לקבל תוצאות כאלה ואחרות, הצרכים שלנו, הזיהוי של הצרכים שלנו, ההכרה שלה והקבלה של הצרכים שלנו יכולה להיות קריטית. איך אנחנו עושים את זה אני הולך לספר לכם בעוד שלב, כי בחלק מהפרקטיקות שאני הולך להציע לכם, אפשר ממש להתחבר לצרכים שלנו, לגלות אותם, לזהות אותם, להכיר אותם, להביא אותם לידי ביטוי, ולפעמים עצם זה שאנחנו מקבלים אותם כמו שהם, אנחנו יכולים לאפשר להסתנכרנות מחדש. למעשה צורך שהוא מחובה, צורך שאנחנו מדכאים אותו מסיבה כלשהי, גורם לדיסטורשן מאוד משמעותי, וברגע שהצורך הזה גלוי ונעים לנו איתו ואנחנו מקבלים אותו, עליו שהוא לא יכול להיות קצת שונה, אולי הוא יכול להיות לא מקובל על כולם ולפעמים מקובל מבחינתנו, הצורך הזה הוא מוביל את הסצנה, את התסריט של החיים שלנו. אז הגוף הפיזי הוא למעשה חיבור לצ'קרת האדמה או צ'קרה הראשונה ויסוד האדמה. הגוף השני שאנחנו ממש יכולים אפילו לחוש אותו, כן? כלומר להכיר בו בצורה הכי מוחשית, זה אם אתם תיקחו את הידיים
וטיפה תמששו אותו ואתם תרגישו טיפה חום, נכון? אז החום הזה אפשר ככה להרחיב אותו, יש בטאי צ'י מין פרקטיקה כזאת של החזקת הכדור, אוקיי? אז הגוף האתרי הוא למעשה המעטפת הראשונית שיש לנו סביב הגוף הפיזי, ותרצו או לא תרצו, תחשבו או לא תחשבו, יש לו השפעה ניכרת על המציאות שלנו, כי גוף האתרי אחראי על התחושות הגוף שלנו, כמו קור, חום, תחושות בטן כאלה ואחרות, מעין קרקור בטן, לפעמים אנשים מרגישים לגבי מטרות כאלה ואחרות בחיים שלהם, והגוף האתרי למעשה אחראי על תחושות הגוף, והתחושות הגוף יכולות להשפיע באופן ניכר, כי אם משהו מאוד לא נעים לנו, אז אנחנו נרצה להתרחק מזה, ואם משהו מאוד מענה אותנו, אז אנחנו נרצה כנראה להתקרב לזה. אוקיי? הסוד הוא, ברגע שיש לכם מטרה כלשהי שאתם מציבים לעצמכם, ויש איזושהי תחושת גוף שעולה כתוצאה מזה שאתם מדמיינים לעצמכם את המטרה הזאת, חשוב מאוד להתייחס. חשוב מאוד להתייחס לזה, ובהמשך אנחנו גם נלמד איך בדיוק אפשר, אם לא להתייחס, או אם לא מיד לשחרר, לפחות ליצור איזושהי הקלה בתחושת גוף כזאת או אחרת שלא נעימה. אוקיי? תחושות גוף והגוף האתרי הם למעשה חלק מהתת מודע שלנו, תת הכרה. זה יכול להיות לחלוטין מודע אם בן אדם מחובר לתחושות הגוף שלו, אוקיי? ואם הוא קשוב לעצמו. אז זה חלק מהעניין, זה באמת לקחת בחשבון שיש את הגוף ויש את תחושות הגוף, גוף האתרי, ואת התחושות הגוף, והן משפיעות באופן מאוד משמעותי, מאוד ניכר, על חוויית המציאות שלנו, שוב פעם באמצעות הסולם של נעים לי, לא נעים לי, נחמד לי, לא נחמד לי, אוקיי? זה ממש ברמה הגופנית. הגוף הבא הוא טיפה יותר מורכב, הוא עדיין ברמת האנרגיה וברמת התת מודע, וזה הגוף האסטרלי. הגוף האסטרלי, למעשה יש בו את האלמנט הזה של מסעות אסטרליים, שאנשים יוצאים מהגוף וכולי, אבל בבסיס שלו ברמה תודעתית או אפילו נפשית פסיכולוגית, מדובר על רגשות, תשוקות ורצונות שלנו. כלומר, מה מניע אותנו בחיים? והגוף האסטרלי הוא הגוף הרגשי, ככה כדי לצאת מהשיח הרוחניקי, אלא לדבר תכלס מה אנחנו, איך אנחנו בעצם חווים את הרגשות שלנו. יש בתחום הרגשי, יש מספר סולמות שבהם אנחנו יכולים לאמוד את המניעים שלנו, את ההכרה של הרגשות שלנו, התשוקות והרצונות שלנו, והם באופן מאוד משמעותי משפיעים על המציאות שאנחנו יוצרים. כלומר, מעבר למחשבה, תשימו לב, יש לנו את הגוף הפיזי שהוא אחראי על צרכים שלנו, יש את הגוף האתרי שהוא אחראי על תחושות הגוף שלנו, ויש את הגוף האסטרלי שהוא אחראי על תחום הרגשי שלנו. כל הדברים הללו משפיעים באופן מאוד ניכר, מאוד משמעותי על יצירת המציאות שלנו, ובתחום הרגשי אני יכול לספר לכם שיש כמה הבחנות. קודם כל, הרגשות שלנו מונעים משני דברים מאוד משמעותיים. כלומר, יש את הנעים ולא נעים, אבל זה יותר שייך לתחושות הגוף, אוקיי? יש את המקום הזה של מעניין או משעמם, אוקיי? אם משהו מעניין אותי, אז אני אסתקרן ואני ארצה ללכת לקראתו. ואם משהו מאוד משעמם אותי, אז אני ארצה להתרחק ממנו. ויש גם את המקום השני, יש סולם מאוד משמעותי, שהוא בעצם מייצר את חוויית הביטחון או הסיכון. אוקיי, כלומר, אם יש למשהו מסוכן בחוויה שלי, כלומר, ברגש שלי אני חוויתי אולי איזושהי סיטואציה לא נעימה בעבר, ואז אירוע נוכחי או מטרה שאני רוצה להגדיר לעצמי, אני חווה אותה כמסוכנת, אז הגוף שלי או הרגשי שלי ימנע ממני ללכת לקראת הגשמה של אותה מטרה. לעומת זאת, אם זה בטוח, אם זה מרגיש כיף, אם זה מרגיש נעים, אוקיי? גם מבחינה רגשית, לא מבחינת הגוף, אלא גם משהו, יש רגשות חיוביים שעולים לי, שהם נעימים לי, אז אני ארצה להתחבר. בגוף הרגשי יש לנו 5
משפחות שונות של רגשות, וחשוב לקחת אותם בחשבון ברגע שאני רוצה להכיר ברגשות שלי. למשל, יש את המשפחה של הפחד, ויש משפחה של הכעס. מה אני מתכוון לפחד? פחד יכול להיות חשש, פחד יכול להיות חרדה, אוקיי? ואם זה כעס, זה יכול להיות עצבים, זה יכול להיות תחושת מתח כזאת או אחרת. כלומר, כל משפחת פחדים אחראית לכל הגוונים השונים של הפחדים שאנחנו חווים. ויש את המשפחת כעס, כמו שאמרתי. ויש גם את העצב. עכשיו, בעצב יש את הצער, ויש את היגון, ויש את ההנחה, וכו' וכו' וכו'. אוקיי? אז בן אדם יכול להיות טיפה דיקי, טיפה עצוב, מבואס, אוקיי? מתוסכל. אז זה משפחה של העצב. ויש גם את המשפחה של השמחה, כן? כלומר, יש לנו כבר 4 משפחות, ויש עוד משפחה שאני מחלק אותה לשניים, שהיא בעצם אחראית על הבושה או אשמה. אחד הרגשות יותר כבדים, שבדלטה, שזה בעצם קורס שאני הולך לספר לכם עליו, שבו אנחנו ממש מקבלים אלגוריתם מלא ליצירת מציאות באמצעות עבודה עם התת מודע ועם הרגשות שלנו והכל. שם אני בעצם מספר שהבושה או האשמה יושבים על הבקר הפנימי שלנו, והם אחראים על היצירה של החוויה הזאת. הבקר הזה אחראי על היצירה של החוויות הללו, של להסתיר את עצמי, או להאשים את עצמי, או להגיד שאני לא בסדר, בגלל סיטואציה כזאת או אחרת, או מעשה כזה או אחר בחיים שלי. אז 5 הרגשות הללו של המשפחה, הם מרכיבים את הגוף האסטרלי או הגוף הרגשי, שאחראי על יצירת מציאות שלנו. כלומר, יש לנו את הכעס, יש את הבושה, יש את העצב, יש את השמחה, ויש את הפחד. אוקיי, 5 המשפחות של רגשות שנעים על סקאלה של מסוכן או בטוח, להבדיל מעניין מול משעמם, שכל הזמן, בכל רגע נתון, בהתאם לאילוצים, נסיבות, סיטואציות בחיים שלנו, או אינפורמציה שאנחנו מקבלים מהתדרים הפנימיים שלנו, מכל מיני מצבי רוח שאנחנו חווים, כל הזמן משתנים, הגוף הרגשי הזה. על הגוף הרגשי הזה אני מספר בקורס של תקשורת בין אישית בשילוב של ה-NLP, אני הולך לספר לכם עליו יותר מאוחר. שם אפשר ממש להיכנס לעומק, כי תחום התקשורת הוא בעיקר תחום של הרגשות, ניהול של הרגשות, ואם אתם תרצו לקחת את כל המקום הזה של הגוף הרגשי וטיפה יותר ככה ללמוד איך לנהל אותו, תיקחו בחשבון שזה יכול להיות ממש פקולטה, כן, להשלמה, להשתלמות עצמית. אז עד עכשיו אנחנו בעצם דיברנו על 3 גופים, שהם גוף הפיזי, שאחראי על הצרכים שלנו, גוף האתרי, שאחראי על תחושות הגוף שלנו, וגוף הרגשי או גוף האסטרלי, שאחראי על תשוקות, רצונות שלנו, מה שמניע אותנו על בסיס בעצם הסקאלה ומשפחות של הרגשות. למעשה זה התת מודע שלנו. 3 הגופים שלנו זה התת מודע שלנו. כאשר אני מדבר על הגוף ההולך ומתקדם לקראת גוף הבא, שהוא גוף המנטלי, והוא אחראי על המחשבות, דימויים והמילים שלי, אני כבר עובר לפאזה של המודע. כלומר, 3 גופים אחראים על התת מודע, הגוף המנטלי אחראי על המודע, ויש לנו גם את העל מודע. על העל מודע אני הולך לספר לכם עוד מעט. הגוף המנטלי זה למעשה רוב הפרקטיקות שבהם אתם נפגשים, או דמיון מודרך כזה או אחר, שאתם יכולים להתעכב ברחבי האינטרנט, בכל מיני קורסים, הדרכות וכו' וכו' וכו'. אבל תיקחו בחשבון שהגוף המנטלי הוא רק שכבה אחת מיני 7 שכבות שונות שמשפיעות על ההתנהלות שלנו, על התת מודע שלנו, ובהתאם גם על התוצאות שלנו בחיים. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על הגוף המנטלי, אז הוא בעצם המחשבות שלנו, זה המוח שלנו, כמו שאנחנו מכירים כדי לתקשר אחד עם השני, דרך דעות שלנו, מחשבות שלנו על כל מיני דברים, הדימויים שיש לנו בעצם על הדברים,
למשל, סתם לדוגמה, אני אקח דמות ציבורית מאוד מוכרת, כמו בנימין נתניהו, אז חלק מהאוכלוסייה יש להם דימוי של בן אדם מושחת ומואשם בפלילים וכולי. זה דימוי שיש בעצם לאנשים לגבי אותו אובייקט במציאות שקוראים לו בנימין נתניהו. להבדיל, יש אנשים שיש להם דימוי שונה לחלוטין לגבי בנימין נתניהו כביבי המלך, כן, ביבי בעצם שמציל את המדינה, ביבי שבעצם הולך ועושה טוב לעם ישראל, אוקיי? עכשיו, אותו בן אדם, דימויים שונים, אוקיי? אז גוף המנטלי אחראי על הדימויים הללו, כמו גם על המילים שאנחנו משתמשים בהם. לכן בטכניקות בעיקר של NLP, מה שנקרא בקורס פרקטישנר ומאסטר פרקטישנר, יש הרבה דגש על הלינגוויסטיקה, על המילים שאנחנו משתמשים בהם, כי מילים הן מייצרות קונטקסט כזה או אחר להבנה, כן? להכרה של תפיסת המציאות שלנו, ובהתאם למילים או דימויים או מחשבות שיש לנו נושאים כאלה ואחרים, אנחנו יכולים להרכיב לעצמנו ממש פאזל של החיים. כמובן, כל גוף, בין אם זה פיזי, כלומר ברמה נפשית בעצם שאחראית על הצרכים שלנו, כן? בין אם זה הגוף התחושתי, שזה הגוף האתרי, ואם זה גוף הרגשי האסטרלי, וגם גוף המנטלי ניתנים לשינויים, כלומר אפשר לשנות דימוי כזה או אחר, כן? אפשר להשתמש במילים אחרות, אפשר גם ללמוד לנהל את הרגשות שלנו במקומות שבהם כעסנו, פתאום להרגיש חמלה, במקום שפחדנו להרגיש ביטחון עצמי, במקום שהיה לנו עצוב פתאום להרגיש שמח, וכמובן גם לשחרר רגשות כבדים כמו בושה ואשמה מהמערכת שלנו. הכל ניתן לשינוי, השאלה איך אנחנו בעצם מנהלים את התהליך הזה, והאם אנחנו בכלל מודעים לגורמים שמשפיעים על התהליך הזה, כי בהמשך, שאני ממש עוד מעט הולך לספר לכם על הפרקטיקה של הדלטה, אנחנו עובדים עם תוצאות מאוד מאוד ספציפיות, וברגע שאנחנו לוקחים בחשבון שתקיעות שלנו או חסם שלנו נמצא בצורת החשיבה שלי, או שהוא נמצא ברגש שלי, או שהוא נמצא בכלל בתחושה שלי או צורך שלא בא לידי ביטוי, אז בהתאם לזה אני יכול להפעיל את עצמי ולזהות ולהבחן את עצמי ולהגיד, אוקיי, הדרך שאני עושה מנקודה א' לנקודה ב' צריכה לעבור את התהליכים הבאים. אז אנחנו אולי נמשיך, כן? עד עכשיו אנחנו עברנו על 4 גופים שהם גוף הפיזי, גוף האתרי, גוף הרגשי וגוף המנטלי, ועכשיו אנחנו נעבור בעצם לחלק שהוא על מודע, שהוא בעצם אחראי, יש פה כמה דברים שהם מאוד ככה קריטיים לחוויה שלנו של יצירת מציאות, ובכלל עבודה עם המודע והתת מודע שלנו. אז יש את הגוף הקאוזלי, לא יודע אם הרבה שמעתם עליו, אבל זה גוף שאחראי על האירועים שלנו בחיים. שמעתם על דבר כזה שנקרא קורות חיים? יופי, אז על זה הוא בדיוק אחראי. מסתבר שיש כזה דבר שהוא גם סובב את הגוף שלנו, ואחראי על יצירת הניסיון חיים שלנו, אירועים בחיים ספציפיים מאוד, ואפילו קרמה, אוקיי? אותו קשר של סיבה ומסובב, שבן אדם סוג של תקוע בגלגל של סמסרה, מה שנקרא, אבל למעשה הוא נמצא ממש פה בדלת אמות שלנו, ואפשר לבדוק באמצעות טכניקות שונות את האירועים שבעצם משפיעים עלינו, או שהתת מודע שלנו, המודע או העל מודע הגבוה ביותר, שתכף נגיע אליו, יוצר עבורנו כדי ללמוד כל מיני שיעורים בחיים שלנו. ואת הגוף הקאוזלי גם אפשר לשנות, אוקיי? אלה החדשות הטובות, כלומר לא חייבים להיתקע בתוך קרמה מסוימת, בתוך רצף אירועים מסוים, אלא אפשר לשנות אותם בהתאם לשינויים שאנחנו מנהלים בעצם בגופים האחרים. למשל, אם אנחנו מפסיקים למשל, כן, לפחד מכלבים, כי מתישהו הכלב נבח עליי בגיל
לא יודע, 4 למשל, ואני עברתי איזושהי חוויה מתקנת עם הדבר הזה, יום אחד יכול לקרות אירוע בחיים שלי, שאני יכול להכניס כלב הביתה, למשל, כן? כלומר, יכול להיות שיהיה לי כלב בבית. עכשיו, זו דוגמה אחת. אם חוויתי מתישהו טראומה, כן? או איזשהו אירוע לא נעים עם גברים או עם נשים, כן? וכתוצאה מזה אין לי זוגיות, אני מתקן את זה, ובאירועים שלי כבר יש זוגיות, אוקיי? אלה הדברים למעשה שמייצרים, זה בעצם בדיוק אותו הגוף הקאוזלי, שהוא בעצם מה שאנחנו מחווים אותו, יצירת מציאות. איזה רצף אירועים אנחנו רוצים לחוות בכל רגע נתון, בעוד 5, 10 שנים, 15 שנה וכו'. כלומר, החלומות שלנו יכולים להסתנכרן, ככל שאנחנו מסונכרנים עם עצמנו קודם כל עם כל הגופים הללו, יכולים להסתנכרן וגם אנחנו יכולים לייצר אירועים כאלה ואחרים, כמובן בהלימה עם המשימה הגדולה של הגוף העליון שלי, כן? שתכף נגיע אליו. אוקיי, אז זה גוף הקאוזלי. בטכניקה דלתא אנחנו מאוד מאוד קרוב עובדים עם הנושא הזה, כי באמת ברגע שבן אדם רוצה לשבור תקרת זכוכית, להגיע לנורמה או רמת חיים אחרת, זה בדיוק הגוף הקאוזלי, רוצה ליצור זוגיות, רוצה להתחיל לנהל ללכת לחדר כושר ולנהל אורח חיים ספורטיבי וכו'. זה בעצם ליצור אירועים אחרים, להסתובב בעצם סביב אנשים אחרים וליצור אירועים וניסיון, ליצור התנסות חיים בעצם יותר עשירה. וגם אולי לצאת מהקרמה, אוקיי? מה אנחנו מכנים תחת קרמה, אולי נפנה לזה, נעשו לזה סרטון אחר. כרגע אני לא רוצה לשים לזה דגש, כי חלק מכם בטח כבר מכירים את העניין הזה, וחברתם בזה המון. זה לא הנושא שלנו, למרות שהוא מאוד מעניין. אוקיי, אז יש את הגוף הבודחיאלי. אין לי מושג מה זה הבודחיאלי הזה, אבל אני יודע, כלומר ברמת המילה, מה זה אומר. חיפשתי את זה בכל מיני מקומות ולא מצאתי איפה השורש של המילה. אבל בואו נשתמש במילה הזאת. בודחיאלי היא בעצם אחראית על הערכים והאמונות ליבה שלנו. אם אתם מכירים את ה-NLP, עשיתם קורס 1 או 2, אז אתם בטח מכירים את הרמות הלוגיות של, ברח לי השם שלו כרגע, רמות לוגיות של התרפיה, כן? של התרפיה. Logical levels of therapy, מה שנקרא. אז אחד הדברים בעצם שהוא גם מדבר עליו, זה בעצם רמת הערכים ואמונות, שהן משפיעות למעשה על כל הגופים התחתונים. אוקיי, גם על הרגשות שלנו, גם על המחשבות שלנו, גם על האירועים בחיים שלנו. וזה יכול להיות מאוד מאוד חזק, יכול להיות מורגש, במידה ואתם, למשל, דוגמה טובה, אם אתם מכירים חיילים שעברו קורס קצונה, אוקיי? אז בצבא, צבא ההגנה לישראל, שנחשב לאחד הצבאות הכי ערכיים בעולם, מלמדים ערכים, אוקיי? מלמדים את האנשים להיות נאמנים לדרך, למשימה, לחובה האנושית, אוקיי? מעבר לעניין הזה של המשמעת, כלומר, וזה בעצם להיות בן אדם בעצם יותר ערכי וטוב. עכשיו, באותן סיטואציות שבהם אותו בן אדם שעבר את הקורס ובאמת ספג ערכים כאלה ואחרים, הוא יכול להתקל בסיטואציה שכל זוטר בארץ בעצם נתקל בה, ויכול להתנהג בצורה אחרת, בצורה שונה. למה? כי הערכים או האמונות שאנחנו סופגים, גם אגב לא רק מצבא, זה יכול להיות מהמשפחה שלנו, זה יכול להיות מהחברים שלנו, אמונות שאנחנו סופגים, הם בעצם משפיעים, והם גם סוג של גוף מאוד דק, מאוד זך, כמעט ובלתי מורגש. צריך ממש לשאול שאלות מעמיקות בשביל לגלות מהם הערכים שלי, כן? אבל יש גם פרקטיקות לזה, אבל הן משפיעות על התנהלות שלנו. עכשיו, אם אתם כתוצאה מאיזשהו חסם, כן? אתם מרגישים איזשהו חסם שתוקע אתכם מבחינה רגשית, בודקים את הערכים שלכם, כן? ובודקים את ההלימה בין הערך שיש שם לבין הרגש שעולה. חלק מהעבודה שקורית גם בדלתא וגם בפרקטיקות של ליווי אישי שאני עושה,
הן בעצם שוברות את הפרדיגמות, גם מנטליות וגם תחושות ממש רגשיות, כי אפשר בעצם ממש לשנות גישה, לשנות כתוצאה מזה שאנחנו משנים גישה, גם לשנות את ההתנהלות שלנו וגם ליצור בעצם חוויה גם רגשית וגם קאוזלית, כלומר ליצור אירועים חדשים בחיים שלנו, עצם זה שלאו דווקא שנינו, אלא התחברנו לערכים שהם טבעיים לנו, שהם מה שאנחנו באמת. והמשימה הגדולה באמת עם הזמן, וזה גם הולך ומתגלה, על אף שבדלטה אנחנו בעיקר מתעסקים עם יצירת מציאות והלימה ודיוק סביב הרצונות והתשוקות שלנו והכל, והגשמה העצמית שלנו, אבל יש גם את האלמנט הערכי, שאנחנו נחשפים לטוב יותר שבתוכנו, אוקיי? לחוויה של מה חשוב לי בעצם, בשביל מה אני כאן, אוקיי? במה אני מאמין. אלה דברים שבצורה מאוד מאוד, מצד אחד, נסתרת, לא גלויה, אבל משפיעים על האופן שבו אנחנו מתייחסים לדברים, וגם בהתאם מקבלים בעצם כל מיני שורים בחיים ורצף אירועים, שבעצם או מנהל אותנו, או שאנחנו איכשהו מתגברים או מנהלים אותו. אוקיי? אז זה הגוף הבודחיאלי, והוא שייך לעל מודע, והגוף האחרון הוא בעצם גוף האטמני. גם פה המילה הזאת לא מוכרת לי בעצם ברמת השורש של מה המשמעות של המילה הזאת. יחד עם זאת, האטמן זה הקוסמוס. זה בעצם החיבור שלי, וזה חלק מהצ'קרה העליונה. הוא בעצם אחראי על החיבור שלי לקוסמוס, למשימה הגדולה שלי, לשמה בעצם נולדתי, אוקיי? לכל אחד יש את המשימה המאוד ספציפית שלו בחיים האלו, וזה קשור בעצם גם בחומת הקבלה, זה נקרא חלק אלוקא ממעל, כלומר אם אנחנו ניקח את כל האנושות כולה כאיזשהו גוף כזה, אחד של בורא אחד גדול, אוקיי? אז יש לכל אחד מאיתנו בפאזל האישי שלנו, יש איזושהי מציאות שאנחנו מייצרים, איזושהי חוויה או משימה שאנחנו אחראים עליה. אז פה ממש טמון השורש, גם השיעור שלנו, אבל גם בעצם הנתינה. בעצם למה הגענו לכאן בעצם, what is the mission שלנו. אז הגוף האטמני הוא בעצם החיבור שלנו לקוסמוס מצד אחד, וכשאנחנו מסתכלים על כל הגופים הללו שעברנו עד עכשיו, שהם הגוף הפיזי, הגוף הרגשי, האתרי, שזה התחושות שלנו, והגוף הרגשי, שזה כל משפחת הרגשות שלנו, והתשוקות שלנו, והרצונות שלנו, והגוף המנטלי, שזה המחשבות, והדימויים, והמילים שאנחנו משתמשים בהם. ויש את הגוף הקאוזלי, שזה רצף האירועים, והגוף הבודחיאלי, שזה הערכים ואמונות הליבה שלנו. אז גם בעצם הגוף האטמני הוא כמו איזושהי טיפה בתוך כל הקלבסה הזאת של הבבושקה, עם השכבות שאנחנו ככה מורכבים מהם, וכל הדבר הזה בעצם איכשהו מתנהל בעולם, וכשאנחנו שואלים את עצמנו שאלה, איפה אני נמצא, לעומת איפה אני רוצה להיות, יש עניין ממש לעבור על כל השכבות הללו ולבדוק איפה הדברים עומדים, ומה דורש תיקון כדי להגיע למקום שבו הייתי רוצה להיות, אוקיי? הפער הזה בין רצוי למצוי. למעשה בפער הזה בין רצוי למצוי, בנויה גם הטכניקה דלטה, שעליה אני מדבר הרבה גם בפייסבוק, גם חלק מהפוסטים שלי, מי שקורא גם באתר שלי. בעצם טכניקה דלטה נוצרה כדי לגשר על הפער בין רצוי למצוי, תוך כדי זה שאני מכיר בחסם רגשי או חסם כלשהו, הוא יכול להיות לאו דווקא רגשי, אם אתם ממש רואים את זה עכשיו, לרוב אני קורא לזה רגשי כי זה מאוד מתחבר, אבל זה יכול להיות ערכי, זה יכול להיות מחשבתי, מנטלי, זה יכול להיות תחושתי, זה יכול להיות ממש שבע דרי, זה יכול להיות ברמת הצורך, שבן אדם לא מחובר לצרכים שלו, אז הפער הזה בעצם, שאני חווה בחיים שלי ומשהו תוקע אותי, יכול להיות בעצם לשבת על אחד הגופים הללו, והמטרה שלי בתור מי שמלווה תהליכי טרנספורמציה
גם אתם יכולים לעשות את זה בכוחות עצמכם, בעצם בקורס דלתא שהוא DIY, שזה do it yourself, כן? אפשר לעשות את זה בעצמכם. אז גם שם אתם יכולים בכוחות עצמכם לגלות איפה ומה תקוע, ולעשות בעצם שחרור של אותו דבר, ובדרך כלל תוצאה של העבודה הזאת, היא זה שברגע שאתם בהלימה עם עצמכם, המציאות שאתם רוצים לחוות בחוץ, כי בפנים ובחוץ הוא חדם, כן? זה סוג של מראה שאנחנו חווים אותה. אז ברגע שיש לכם את הכלי איך לעשות את זה, אתם יכולים לשחרר את הבפנים, משהו שאתם משליכים על המראה שלכם, לנקות את זה, לתקן את זה, וליצור בהתאם באופן מאוד טבעי וכמעט ספונטני חוויה של הגשמה עצמית, חוויה של מה שרציתם, מה שביקשתם, פתאום זה קורה בחיים שלכם. עכשיו, לפני שאני מתקדם לכל המגוון של הפתרונות שאני יכול בעצם להציע לעניין הזה של העבודה עצמית, אני רוצה להגיד לכם שבעצם יש סוד אחד קטן לכל הדבר הזה. הסוד הוא שאנחנו עובדים בעיקר עם הקשב ותשומת הלב שלנו. כרגע, ברגע שאתם נחשפתם לידע מסוים, והאינפורמציה הזאת היא כבר שלכם, כמו שהייתה לפני זה שלי, אז עכשיו שיתפתי איתכם, אז תוך כדי תשומת לב למה שמתרחש לכם, ומה שעולה אצלכם כרגע בחוויה, אתם בעצם יכולים להתחיל כבר לעשות את התהליך. כלומר, להתחיל לזהות איפה אתם נמצאים בכאן ועכשיו. ויכול להיות שהחלקים מודעים, או המנטליים, או העל מודעים, כן? כבר מתחילים לדבר, ואתם כבר יכולים להרגיש שמשהו שם לא מסונכרן באותו מידה. הרעיון הזה של הסינכרון, כמו שאמרתי בהתחלה, הוא המטבע החדש שלנו. וההסתנכרנות הזאת מאפשרת לנו להתחבר למי שאנחנו, איך שאנחנו כאן ועכשיו. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה באמצעות קשב, באמצעות תשומת לב. והרעיון הזה של עבודה עם תשומת לב רכה, כמו שאני הרבה פעמים עושה את זה בלייבים שלי, כן? אז במדיטציות שאנחנו עושים, הוא בעצם המפתח לפרימה של אותם חסמים רגשיים, מנטליים, ואחרים. בכלל לקבל בעצם את האנרגיה, לנהל את האנרגיה ואת האינפורמציה שיש לנו בפנים. אוקיי, אז איך מתקדמים מכאן? כן? איך מתקדמים מכאן? אז התשובה היא תלוי במטרה או באתגר האישי שלכם. כלומר, שלך או שלך. מה בעצם אתה רוצה? כי בטכניקה דלתא זה אחד הדברים הבסיסיים בעצם, האלגוריתם הבסיסי שאני ככה מציע לאנשים לעבוד עם התת מודע, כדי להפוך את זה למשהו פרקטי, ולא רק אתם יודעים, להיכנס לאיזושהי חוויה של דמיון מודרך, ולהרגיש בעננים, אבל אחר כך לחזור לאותה מציאות, ובקושי להבין אם השתנה או לא השתנה משהו בחיים שלנו. אוקיי? אז הדלתא הוא בעצם, הפתרון הזה הוא בעצם יושב מצד אחד על הגדרת המטרה, אוקיי? לאן אני רוצה להגיע. מצד שני, על זיהוי של אותה, אני קורא לזה, מה מציק לי, כן? מה מטריד אותי בה, בכאן ועכשיו, ברמה של הגופים הללו, אוקיי? כלומר, אם זה בתחושת גוף, אם זה ברמת הצורך, אם זה ברמה הרגשית כלשהי, משהו, או דימוי כזה או אחר שיש לי וכו' וכו', אוקיי? אז זה תלוי מאוד איך ומה המטרה שלכם. אני מזמין אתכם לבדוק מה המטרות שלכם ולא לוותר, כלומר, גם אם כרגע מפחיד לחלום על איזשהו חלום כזה ארטילראי, כזה משהו סופר גדול, אז תיקחו משהו בקטן, מה היה מרגש אתכם, נעים לכם. המטרה היא המוביל, ובין אם זה יכול להיות גם האתגר אגב, לא רק המטרה. אם יש איזשהו אתגר בחיים, כנראה שיש שם איזושהי מטרה שאתם עוקבים אחריה, אוקיי? אז תלוי מאוד מה המטרה ומה האתגר האישי שלכם. ברמת הפתרונות, אם אתם מסתקרנים בתת מודע וקצת להרחיב את החוויה שלכם, באמת להכיר ולהיכנס לרובד יותר פרקטי. פחות ספרים עם כל מיני הצהרות חיוביות. אני לא מזלזל בזה, הצהרות חיוביות יכולות לעבוד. אבל כמו שהבנתם עכשיו, הצהרות חיוביות עובדות רק על הרובד המנטלי. מה עם התחום הרגשי?
מה עם התחום התחושתי, מה עם התחום הערכי שלי, מה עם החיבור לאטמן שלי, לקוסמוס שלי, כן? יש כמה רבדים, זה לא רק מנטלי, אני תחשוב טוב ויהיה טוב. זה משפיע, רק מאוד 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 לאט, מאוד מאוד, איך אומרים בעדינות, אם אתם רוצים להיכנס למשהו יותר, ככה מורכב יישומי יותר פרקטי, זה טיפה מורכב, אין מה לעשות, כמו כל תחום בחיים צריך ללמוד, אבל יש אפשרות לעשות את זה בצורה מדויקת שגם מביאה אתכם לתוצאות. אז הדבר הראשון שאני יכול להציע לכם זה באמת להשתתף זה הדרכה בעצם קצרה, זה מדריך PDF כתוב, הוא נקרא מסע אל התת מודע, בעבר הוא היה, כרגע הוא בתשלום, כי יש בו גם מדיטציות בתוך המדריך הזה, ויש גם אפשרות להדרכה אישית שלי במהלך חודש. מדובר ברמה עקרונית במדריך PDF כתוב, לעולם הרחב הזה של התת מודע, עם טכניקות עוצמתיות לתרגול עצמי. כלומר, אתם רוכשים את המדריך הזה, ואתם מקבלים גם ידע, גם מתוך התנסות, גם כל מיני, אתם יודעים, סבוטאז'ים כאלה, טעויות שאנשים יכולים לעשות, ולפעמים איפה זה לא עובד, ואיפה זה כן עובד, וגם טכניקות להעצמה אישית, כן? כלומר, להתחיל לתרגל את הנושא הזה של הסתנכרנות והקשבה עצמית והקשב הפנימי, כדי באמת ליצור לעצמכם בהמשך גם תוצאות. המדריך הזה הוא שונה מטכניקת דלטה, הוא לא מדבר על טכניקת דלטה בצורה הכי רחבה, כמו שאני עושה את זה בקורס שאני גם מציע, אבל הוא התחלה מצוינת. הוא התחלה מצוינת בשביל מישהו שממש מתחיל את הדרך ורוצה ככה יותר לבדוק אם זה בשבילו או לא בשבילו. זה גם לא יקר וככה ייתן לכם את הטעם לגבי בעצם לאן אתם נכנסים, עם מה יש לכם עסק והאם בעצם מה הסיכויים שלכם באמת להצליח, בין אם זה לבד או בקבוצה או בליווי אישי. סינכרון עצמי וההרצאה הזאת של להסתנכרן מחדש היא חלק מחוויה של חיבור עצמי שלנו. והרעיון הזה של חיבור העצמי הוא יושב על הטכניקות של מדיטציה. עכשיו יש מדיטציות שונות, יש דמיון מודרך, יש מדיטציות שעוברות על תטמים למיניהם וכו', יש המון סוגים של מדיטציות. בערכת המדיטציה העצמית שכרגע נמצאת ממש בשלב ההכנה, ואני מעריך שבשבועות הקרובים אתם כבר תוכלו לראות קישור לרכישה של הערכה הזאת, אתם יכולים ממש ברמה יומית לתרגל את החוויה הזאת של חיבור העצמי למה שנקרא אני כאן ועכשיו. לחוויה הזאת של אני מושרש, אני פה. למה לעשות את זה? כי המנוע לפרימה של חסמים רגשיים נמצא בתוכנו, בחלק הלא כממעל שבתוכנו, בחוויית הנשמה שבתוכנו, שהיא מנהלת את כל התהליכים הללו. ואם החלק הזה לא מודגש, לא מועצם, לא חזק, אין סיכוי לעבוד עם הנושא הזה של לפרום משהו שאנרגטית חסום. אוקיי? אז מדובר על ערכה, מדיטציה עצמית, שהיא כוללת מגוון, כן? לא רק מדיטציה אחת, ואני הולך כנראה במהלך השנה הקרובה, גם הולך להוסיף לזה עוד ועוד בעצם מדיטציות שיאפשרו לכם ברמה אישית לחזק ולהעצים את התדר האישי שלכם. התדר הזה, הוויברציה האישית הזאת, לא משנה איזה אירועים, איזה מחשבות עוברים לכם, מה אתם מרגישים, יש חלק בפנים שער והוא מסוגל להתבונן לזה ולנהל את זה דרך תשומת הלב שלו. אז זה נקודה מאוד חשובה, בין אם אתה גבר, בין אם את אישה, אוקיי, בין אם אתם נשואים או אתם פרודים, או אתם עניים או אתם עשירים, לא משנה. כל אחד באשר הוא, יש לנו את החלק הלא כמובן, את האנרגיה שלנו, והאנרגיה הזאת נדרשת לתרגול יומי, ממש כמו חדר כושר לשרירים, יש גם חדר כושר לאנרגיה האישית שלנו, וחשוב מאוד להעצים אותה. אז אוקיי, דלטה DIY, DIY, do it yourself, כן? למעשה אלגוריתם המלא של פרקטיקה לפרימה של חסמים רגשיים והגשמה עצמית נמצאת כרגע כקורס
שלם בפייסבוק, הוא כולל את האלגוריתם המלא של שלב אחרי שלב, שבו אתם בעצמכם יכולים במינוי חודשי, כן, בליווי אישי שלי 24/7, לעבור תהליך טרנספורמציה אישי, תוך כדי בעצם שאלות, למידה בעצם של כל שלב ושלב, ממקום של הגדרת מטרה, לזיהוי של חסם מאוד ספציפי שתוקע לכם את המטרה הזאת בחיים. למשל, אם אתם רוצים מאוד לשבור איזושהי תקרת זכוכית בעסק שלכם, אתם מוכנים כבר ורוצים להתחיל להיכנס לזוגיות או חולה, אז ליצור זוגיות שמתאימה לכם, אוקיי? לא סתם קרה לי וחולה זרמתי. לא מהמקום הזה, אלא מהמקום של ברור לי מה אני רוצה, אני יודע שזה מה שיכול ואני רוצה שזה יעשה לי טוב, אני הולך ואני עושה את זה. עכשיו, אם משהו מפריע לי ואתם מרגישים שזה משהו שקשור לתת מודע, משהו שם בתוככם רוכש לכם ואומר לכם, זה לא, אני תוקע לעצמי, אני כאילו מחבל בעצמי. אז הקורס הזה הוא מצוין עבורכם, כי הוא גם לא יקר בכלל, והוא מאפשר בכוחות עצמכם לעשות את העבודה ולקבל לשאול שאלות ולתרגל בתוך הקבוצה סגורה לחלוטין סודית, אף אחד בעצם לא רואה אתכם, ואתם יכולים ממש להיות בקשר איתי ולנהל תהליך של צמיחה. למה אני יצרתי את הקורס הזה בצורה עצמאית? כמה סיבות. קודם כל, להוזיל עלויות, כדי שאנשים תהיה אפשרות לעבוד עם עצמם, תוך איזושהי הבנה והכרה שיש לא רק חסם אחד לפעמים יש 10, יש לפעמים 20-30 חסמים, וכדי לעבור כל שלב ושלב בטיפול אישי, כל מפגש, זה השקעה כלכלית, השקעה של זמן, ואפשר, איך אומרים, להוזיל את זה. אז למה לא לעשות את זה? אז יצרתי את ההדרכה הזאת כדי שתוכלו לעשות את זה בעצמכם. בעצם אותו דבר מה שאני עושה את זה בתהליך, גם אגפים עצמיים וגם הלקוחות שלי. אתם תוכלו לעשות את זה בכוחות עצמכם, שלב אחרי שלב. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול. עכשיו, בדרך כלל תוצאות נוצרות בתהליך של 3 חודשים והלאה. כלומר, אתם התחלתם לעבוד על איזשהו נושא, התחלתם ככה עבודה פנימית, מדיטציות וכו', משחררים משהו, אתם רואים את התוצאות כי התת מודע משליך, וככה ראיתם כרגע גם יש את הגוף הקאוזלי שהוא בעצם משפיע על האירועים שלנו, הם מסתנכרנים מתייצבים בקצב מאוד מסוים. לפעמים זה קורה תוך יומיים, כן, ההגשמה הזאת של איזושהי מטרה בחיים שלנו, ולפעמים זה קורה לאורך של 1-3, ואפילו עדיף שזה יקרה לאורך 1-3, למה? כי חשוב לנו גם ליצור תוצאות שהן יציבות. תוצאות שנשארות אותנו לאורך זמן, ואין לנו איזשהם רגרשנס כאלה, רגרסיות, כן, אין איזושהי הליכה אחורנית, פתאום חזרה לדפוסים כאלה ואחרים שסגרו עלינו. אז אם אני רוצה לפתוח בצורה יציבה, תוך כדי זה שאני דואג גם לחוויה אישית שלי נעים בתנאים החדשים, כי תיקחו בחשבון חלק הגשמה עצמית, בטח שמעתם על הנושא הזה של יציאה מאזור הנוח, כן? עכשיו הרעיון הוא שהיציאה מאזור הנוח הוא לא נוח, אוקיי? זה פשוט לא נוח. עכשיו כדי להפוך את הלא נוח לנוח, צריך זמן, צריך לאט, ביציבות. אז אני שם דגש על הדברים ככה יסודיים שהם מחברים אותנו לקרקע ומאפשרים תוצאות ארוכות טווח. לכן אם אתם לוקחים את הקורס הזה, אז לכמה חודשים אתם יכולים לקחת מנוי ולעבוד בקצב שלכם. לפעמים אולי לקחת ליווי אישי איתי בודד, לפעמים לקחת כמה מפגשים לפי הצורך שלכם, אבל יש לכם את האלגוריתם שמאפשר לכם עבודה עצמית, ואתם יכולים ככה לזהות את החסמים הרגשיים שלכם, לא רק לזהות, להכיר אותם, לשחרר אותם, ואפילו לקבל מהם אנרגיה מחודשת. אגב, חסמים הרגשיים, חלק ממה שקורה, זה שהחסם הוא סוג של סוגר על האנרגיה. אז ברגע שהאנרגיה משתחררת כתוצאה מעבודה אקולוגית איתו, אז האנרגיה הזאת חוזרת אליכם, אז אתם נהיים יותר חזקים, יותר נושמים, יותר מחוברים לעצמכם, וזה כיף לא נורמלי. אז זה דלתא DIY, זה בעצם קורס הדגל, אפשר להגיד, של כל המערכת של IBD אונליין, שזה בעצם
העבודה שלי עם הלקוחות שלי, זה בעצם אחד הפתרונות הכי טובים, והוא גם עונה על הצורך הזה לעבוד גם על התחושות, גם על הדימויים שלנו, גם על הרגשות, וגם על נושא קו האירועים בעיקר, כן, קו האירועים בעיקר. ליווי אישי. ליווי אישי זה משהו שכמובן נמצא, וזו אולי האופציה הכי יקרה מכל השאר האופציות שאתם רואים כאן, שיכולה לאפשר לכם באמת לקחת צעד קדימה, ולא רק להסתנכרן עם עצמכם, אלא גם ליצור תוצאות חדשות בחיים. אני קורא לזה קפיצה קוונטית, יש כמה סרטונים על הקפיצות קוונטיות שאני עושה. לאורך הזמן אני גיליתי שלאנשים יותר קל, יותר נעים לעבוד עם מישהו שמלווה אותם, לא לבד. ופה הרעיון באמת לקחת מספר מפגשים, באופן ממוצע מדובר על כ6 מפגשים, שבהם אנשים יכולים ליצור פריצות דרך מאוד משמעותיות, ממקום אחד שהם היו למקומות אחרים, ובהשקעה אומנם היא לא זולה, אבל היא כן משתלמת כשזה פעם כלומר פעם בכמה זמן לעשות איזשהו תהליך שהוא מאוד רציני, הוא עמוק, הוא משמעותי, הוא יכול להיות גם כואב, הוא יכול להיות מאמת, אוקיי? אבל אני משתדל לעשות את התהליך כמה שיותר רך ויותר מכיל ועדין. לכן אם אתם מרגישים שזה הזמן שלכם, אל תחששו, תפנו, תבדקו אם זה נכון, אם זה מתאים לתקציב שלכם. אם זה לא, אז אולי תיקחו את הדלטה, ויש עוד מעט אני גם מדבר על המפגשים האישיים, שבהם גם אפשר לעשות עבודה יותר רגשית, מפגשים קבוצתיים שאפשר לעשות שם עבודה יותר רגשית, שגם בשילוב עם הדלטה יכולה בעצם ליצור תוצאות נפלאות, לאורך קצת יותר זמן מאשר 6 מפגשים, אבל זה בהחלט כיף ומענה. אז בנושא של הליווי האישי, מדובר על מפגשים אישיים, לפי צרכים זה יכול להיות לא מוגבל באיזשהו כמות מפגשים, בממוצע זה 6 מפגשים, יש כאלה תהליכים ומטרות יותר מורכבות, אז זה דורש ליווי אפילו של כמה חודשים, אפילו שנה, וזה גם בסדר, אבל הם מאפשרים קפיצה קוונטית משמעותית, כלומר איפה שאתם הייתם, אתם כבר נהיים במקום אחר לחלוטין, שאתם רוצים את החיים שאתם בעצם תמיד חלמתם. זה ממש להגשים חלום, או למצוא את החלום ולהגשים אותו גם, אז זה גם אפשר. דיאלוג פתוח, זאת טכניקה מדהימה חברים, שמאפשרת במפגשים שבועים בקבוצה, בפורמט מבוסס מדעית, וגם מבוסס על תקשורת בין אישית מקרבת, ליצור פרימה של חסמים רגשיים, נטו רגשיים. אני מדבר כרגע בעיקר על רגשיים, שזה גוף האסטרלי. כל המשפחה של הרגשות, של כעס, של אשמה, של פחד ועצב, דברים שהם, איך אומרים, ממש חוסמים אותנו. פה יש אפשרות בפורמט מאוד אקולוגי של 2 שעתיים בשבוע, זה גם בצורה של מנוי. אתם יכולים להצטרף לסדרה, אני כן מציע לקחת את זה לכמה חודשים, כי המיומנות של דיאלוג פתוח זה מיומנות נבנית. זה לא מפגש אחד וגמר, לפעמים מפגש 2 לאנשים בכלל רק לוקח להבין על מה אני מדבר. מאוד קשה להסביר את החוויה הזאת, כי היא בעיקר דרך תקשורת, דרך זה שאני מתחבר לעצמי, דרך זה שאני מבטא את עצמי, דרך זה שאני שומע משהו מהאנשים שאומרים לי, וזה איכשהו קשור למשהו שאני עובד עליו. זה טכניקה טרנספורמטיבית מאוד עוצמתית, מאוד חזקה, והיא לא יקרה בכלל, היא גם מאפשרת בצורה מאוד נעימה להגיע ליעדים בתנאי שאתם זוכרים את היעדים שלכם, אוקיי? כי רוב החסמים שלנו הם עדיין רגשיים. אני הזכרתי אומנם את הגוף המנטלי, וגו-קוזלי, והטמני, וגוף הפיזי והכל. הרוב נמצא באסטרלי שלנו, ברגשות שלנו, אוקיי? והרגשות שלנו הם מנהלים מאוד חזק, אלא אם כן אנחנו מאוד מאוד ערים ואנחנו יודעים לנהל, אבל אנחנו לא למדנו את זה. החינוך שקיבלנו מדורות קודמים, מההורים שלנו לא לימדו אותם, ואנחנו ממציאים בעצם, אנחנו מגלים מחדש את כל הטכנולוגיות הללו שממש זמינות לנו ב10-20 שנה האחרונות.
אז גם אני אישית עושה את התהליך הזה, ואנשים ולקוחות והעמיתים שלי עושים תהליכים מאוד דומים. זה ממש פאזה חדשה של לדבר תקשורת מקרבת, לדבר תקשורת של צרכים, לדבר תקשורת של רגשות וכנות, אוקיי? בצורה הכי כנה. ודרך התקשורת שהיא בריאה, אנחנו נעזרים אחד בשני, וביחד עוזרים אחד לשני ליצור תוצאות, דרך זה שאנחנו פשוט נעים בינינו. נעים לנו כשאנחנו ביחד, בפורמט של החוויה הזאת, והיא נמצאת ממש בדיאלוג. זו שיטה שפותחה על ידי מדענים נוירופיזיולוגים רוסיים. זה התחיל מאיוון פבלוב, אם אתם זוכרים את הניסוי עם הכלב ופעמון, אז זה התחיל אפילו ממנו, והיום זה בעצם מתפתח לפורמט של תקשורת בין אישית, מבוסס תיאוריה של מערכות פונקציונליות, שבהם ממש במפגשים הללו, ממש בצורה מאוד שיטתית ופלאית מצד שני, פתאום אנחנו מרגישים אחרת, הסטייט שלנו, החוויה שלנו משתנה, ואנחנו נמצאים או מוצאים את עצמנו במקום חדש. נוירוגרפיקה זה דימוי, זה שיטת ציור אינטואיטיבי, סוג של שיטת ציור אינטואיטיבי. זה יותר נוירוגרפיקה, כן? גרפיקה ונוירו. אנחנו ממש עובדים עם התת מודע דרך ציור של דימויים וחושים שלנו, חיבור לחושים שלנו, דרך זה שאנחנו מציירים את הדימויים הפנימיים של כל מיני דברים בחיים שאנחנו מתמודדים איתם, בין אם זה קונפליקטים כאלה ואחרים, לפרום אותם, בין אם זה ליצור מטרות כאלה ואחרות. יש אלפי דוגמאות לממש להצלחה של הדבר הזה. אני אישית בשנתיים האחרונות משתמש בה, והוכשרתי גם להעביר אותה לאנשים באחד על אחד, כדי באמת בעבודה שהיא יצירתית, ליצור לעצמנו בעצם ממש גם לעבוד על התת מודע שלנו, אבל גם להגשים כל מיני דברים בצורה מאוד יצירתית. אז זה גם כלי שנמצא, מדי פעם אני פותח לזה סדנאות, גם בזום, אז אתם יכולים בהחלט לעקוב אחרי הערוץ, ובאמת להצטרף לאחד הוובינרים או סגורים ופתוחים שאני עושה. אוקיי, אז יש גם את הנושא הזה של קורס תקשורת מקרבת. זהו קורס שהוא סגור, שהוא מצולם, אתם יכולים פשוט לקחת אותו לעצמכם, זה גם בשילוב עם NLP, ולקבל את כל המודלים השימושיים והפרקטיקות העדכניות מעולם ה-NLP ותקשורת מקרבת, שאתם חייבים לדעת בשביל לנהל תקשורת בין אישית אפקטיבית, אבל גם נעימה. אוקיי? כלומר, בדיאלוג הפתוח אנחנו ממש מתרגלים את זה, אבל אם אתם לוקחים את הקורס הזה, והוא נשאר איתכם, אתם יודעים, סרטונים, אתם יכולים לצפות בהם פעם בכמה זמן והכל, פשוט לקבל את החלק התיאורטי, את החלק בעצם של המודלים, של התקשורת, איך הדבר הזה מתנהל, ואיך אני מתחבר לעצמי, ואיך אני מקשיב לאחר, ומה יכול להפריע, ואיך אני פותר קונפליקטים, וכל מיני דברים כאלה. זה יכול להיות פרקטיקה מאוד חשובה, במקביל לזה שאתם עושים למשל דיאלוג פתוח, ותוך כדי זה שאתם עובדים עם התת מודע שלכם. כי רוב הדברים נמצאים שוב פעם במקום שהוא רגשי, אוקיי? אז אם התקשורת שלנו עם עצמנו לא טובה, או התקשורת שלנו עם הזולת כל הזמן מכבדת, או אנחנו נמצאים באיזושהי מערכות יחסים הרסניות ולא יודעים איך לצאת משם, אז הקורס הזה יכול להיות ממש נפלא לטובת העניין הזה. חברים, היום אנחנו כיסינו לדעתי את הכל, כן? אני רוצה להגיד לכם תודה. אנחנו דיברנו על הנושא הזה של להסתנכרן מחדש, איך אנחנו עושים את זה באמצעות הגופים האנרגטיים שיש בתוכנו, מה יכול להפריע לנו, שזה החסמים הרגשיים, המנטליים, התחושתיים, כל הגופים האתריים, הרגשיים, המנטליים, האסטרליים, המנטליים, קאוזליים ובודחיאליים ואטמנים. אוקיי, כל הנושא הזה חשוב מאוד לקחת בחשבון, תוך כדי ולפני וגם אחרי שאתם נכנסים לנושא הזה של התת מודע. לא רק המחשבה יוצרת מציאות. יש עוד דברים שמשפיעים עלינו,
ומייצרים את המציאות של החיים שלנו בלי שאנחנו בכלל נהיה מודעים לזה, בלי שאנחנו בכלל נכיר בזה, נהיה ערים לזה, אוקיי? אז חשוב לקחת את זה בחשבון. אני מקווה שההדרכה הזאת הייתה מועילה. שתפו אותי בתגובות. מה לקחתם מההדרכה הזאת? איך היה לכם? האם יש לכם שאלות, תהיות? אם אהבתם, תשתפו. זה גם עוזר לערוץ ככה להתקדם. ואנחנו נתראה בהדרכות הבאות. תודה רבה לכם, ישראל בן דוד, להתעורר לתוצאות חדשות בחיים.